כדי להשלים איזה חסר כל מיטה שלך מעניינת אותי. של הלדעת, לא לדעת, אולי... לחדד את זה. זאת אומרת, זה הסיבה שאני פה, כדי... כי זה משלים לך איך... כדי לפגוש את הטכניקה שלך לדיבור. אתה מלמד אותי בעצם לדבר. מהצד שלך אתה חושב שאני לא יכול לדבר, נכון? למה, בוא אני אחדד לך, למה בעיניך אני מלמד לך לדבר? כי אני בעצם, כדי לדבר, צריך שזה יהיה מסודר בראש. ובעצם אני יוצר סוג של סדר בראש, שאני כאילו מדבר, מביא רעיונות, ואז מהרעיונות האלה מתגבש לך איזה משהו שאתה מצליח להבין את עצמך טוב יותר, בצורה מוגדרת יותר, וכשאתה מבין את עצמך בצורה יותר מוגדרת, אתה גם מסוגל לדבר בצורה מוגדרת. נכון, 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 אבל מבחינתי יש מטרה אחרת, זה רק הבונוס, זה רק ההקדמה. רגע, כדי להגיע למטרה הסופית שאתה אומר, צריך לעבור דרך משהו עובר? צריך לעבור את הכל, בכל מקרה. בכל מקרה, צריך את כל הנקודות מבט. צריך את כל הנקודות מבט. תקשיבי, אני מדבר על משהו שיש בו את כל הנקודות מבט בו זמנית. הוא צריך יום אחד להיות כמוך, ואת יום אחד צריכה להיות כמוך, כדי ששניכם תהיו המהות. אם את רוצה להיות הכל באותו רגע, את צריכה להיות כמו כולם, את לא יכולה להיות רק כמוך. עכשיו, זה לא, עכשיו, זאת אומרת, את כבר כמוך היית, עכשיו אתה צריך להיות כמוך, הוא כבר כמוך, עכשיו צריך להיות כמוך. עכשיו תסתכל, אז אני אחזור עוד פעם. בעיניי אתה בן אדם רציונלי, על סמך מה שאתה מדבר, שחושב בצורה הגיונית וכו' וכו'. ואתה, ובדיוק מה שהחלתי להגיד, זה שלפי מה שאתה אומר, אתה לא יודע אם אתה מסוגל להסתכל על הדברים מנקודת מבט של עצמך אפילו, כל שכן מנקודת מבט של זה שמפעיל אותם, נכון? משפט סרט פי קרי מדי, לא יודע. אתה אמרת שאתה לא יודע אם השכל של עצמך מסוגל להבין את כל כולך. אתה, יש אני, אתה לא יודע אם האני שלך מסוגל להבין את עצמו, נכון? מה, אתה אמרת שאתה לא מבין את כולך, אתה אמרת שאתה לא מבין את כולך. אוקיי, ברמה הכי עמוקה, החוויה שלי התפסקת. זאת אומרת, אין בכלל כוונה להבין, או בכלל רצון לעשות משהו. בסדר, בסדר, אבל מבחינת יכולת, פונקציונלי, יכול להבין, יכול להסביר את הכל. מההתחלה עד הסוף. אם אתה שואל אותי כרגע לוגית, אם זה אפשרי, אני חושב שלא. לא, אם כרגע זה אפשרי, יפה, יפה. אז אני לדוגמה מחווה למקום יותר גבוה. אני מחווה למקום יותר גבוה. אני מחווה למקום שגם אתה כרובוט תבין את המנגנון של עצמך, וגם אתה כרובוט תבין את המנגנון של המפעיל שלך, וגם אתה כרובוט תבין את המנגנון שמפעיל את המפעיל שלך. עכשיו יש... דבר שלישי שאמרת עוד דבר מעניין, זה אני אשמח. עכשיו בדיוק, בוא, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? את המפעיל של המפעיל. זהו, מה זאת אומרת המפעיל של המפעיל? המפעיל של המפעיל, זה הספר נקרא להיות אלוהים, אבל יש בתוכו פרק שנקרא להיות אלוהים האמיתי. עכשיו, ושם זה נעצר. אני לא אגיד לך, תבין את המפעיל של המפעיל של המפעיל, זה כבר לא. כלומר, זה לא ריקורסיבי עד הסוף? לא. בוא נעצור פה שנייה. בוא נעצור פה. יש להבין את עצמך, להבין את כל מה שקשור אליך. יש להבין את מה שקשור למפעיל, וכמה מפעילים יש, אחד. הרי אין יותר מפעיל אחד. זה בעיה דרך אגב להבין את המפעיל. אין בעיה להבין את המפעיל, כי... לא, להבין אותו, הכוונה להיות מנקודת מבטו, להסתכל על הכל מנקודת מבטו, זה הכוונה. תבין? לא אני מבין את המפעיל. לא, אני המפעיל שמבין את האזרחים. כי כל עוד אתה מתבונן על המפעיל, אתה אף פעם לא תמצא... כן, לא, אני אומר שאתה באמת יהיה המפעיל עצמו. כאילו, אתה באמת, אתה המפעיל את המפעיל. ויש... אז תראה, יש מפעיל אחד, אין שני מפעילים, כי אם יש שניים, מישהו מפעיל אותם. אז אני אומר, אז אתה עדיין רובוט, אם יש עוד אחד מקביל אליך, אז אתה רובוט, מישהו מפעיל אותך. אז יש להבין את עצמך, יש להבין את המציאות כמציאות, להיות המפעיל, ויש להבין את המפעיל של המפעיל, ופה זה נעצר. מה זאת אומרת להבין את המפעיל של המפעיל? זה המקום שבו זה רקורסיה אינסופית, אבל זה לא דומה למפעיל הראשון. זה לא אותו מפעיל. זה לא אותו דבר. זה, אני אסביר לך למה ברמה הציורית. יש לנו את הרובוטים שהם נמצאים בתוך היש. אין סוף מקום, אין סוף זמן. הם ביטויים של כלום. אחד. והמפעיל של המפעיל זה המקום שמחבר את שניהם. ואתה יודע מי המפעיל שלו? המקום שמחבר, המקום שמחבר, המקום שמחבר, המקום שמחבר את סך כל הדברים לקבוצה אחת. זה המפעיל של המפעיל של המפעיל של המפעיל של המפעיל עד אין סוף. אבל, מבחינה מהותית, יש הבדל בין המפעיל שהוא הכלום, לבין המפעיל שלו, שהוא כבר החיבור של סך כל הדברים האפשריים. הכלום הוא לא החיבור של סך כל הדברים האפשריים. כשאתה אומר, אני אלוהים, אני באחדות, זה נקרא בעיניי עדיין אחדות שקרית. להיות המפעיל זה עדיין לא השלמות. גם להיות המפעיל זה
זה לא השלמות. גם להיות כלום זה לא השלמות. להיות המפעיל של המפעיל זה השלמות, כי זה סך כל הדברים האפשריים. זה גם סך כל הדברים וגם הכלום, כאחד. וכנפרדים, וכאחדות. כלום הוא כלום ממש. כלום זה כלום. וכלום אמיתי זה סך כל הדברים האפשריים, לא רק אם שהם קיימים או לא קיימים. אז בכלל כל דבר שבכלל אפשרי. סך הכל הסופי, סך הכל הסופי, המקיף הכי גדול. עכשיו שתבין, אנחנו מדברים ב... אתה מבין כאילו? תסתכל. אלה הרובוטים, פה יש רובוטים, זה רובוטים. אחד מולה מפעיל, והמפעיל של המחשב, יש רק מפעיל אחד. אין, כי אם נגיד הם מתכזזים לכמות, בסוף יש מפעיל אחד. עכשיו בעיניי זה נקרא נפרדות, זה נקרא אחדות שקרית. ומה אתה טוען בעיניי? מה אתה טוען? אתה אומר, מה אתה אומר? אתה אומר, תראה, אני נמצא פה ופה לסירוגין. כאילו, לא, אתה לא אומר שאתה מפעיל. אתה אומר שלפעמים אתה חווה את עצמך כישות מתפקדת, לפעמים אתה חווה את עצמך כישות פחות עם בחירה, פחות עם קיום, פחות עם זה, ומי אחראי לזה המפעיל. אני אומר שיש דרך שאתה כמכניזם, מה שתרצה, אתה נשאב לתוך המערכת, הופך להיות המפעיל, ואז אתה נכנס לתוך התודעה של המפעיל, ואתה יוצא החוצה למקום שבו יש שלישי, אוקיי? שהוא מפעיל של המפעיל. מה זאת אומרת המפעיל של המפעיל? מקום שבו אין הבדל בין המפעיל למופעל. מקום שבו אין הבדל בין לפני לאחרי. אין הבדל בין המהות לבין הצורה. יש אינסוף צורות, יש מהות אחת, ויש מהות של הכל שבה אין הבדל בין המהות לבין הצורה. זה הסוף. זה אין, משם אין לך. אני נמצא במצב של אין מחשבות. האם אני מסוגל בכלל לדעת, בכלל לחשוב על צורות? זה בדיוק מה שאני מחדד, זה בדיוק מה שאני מחדד. מחשבה היא צורה, אתה חושב על צורה. אם אין צורה אתה לא חושב, בסדר? עכשיו, מה שאתה, לפי מה שאתה אומר, אתה במקום שבו כשאתה באין מחשבה, אתה לא יכול לראות צורות. בסדר? אני מנסה לגלות לך שאם תישאב לתוך האין מחשבה עד הסוף, אתה תגיע לשורש של האין מחשבה, ובשורש של האין מחשבה, אתה פתאום תראה שאתה יכול גם להיות באין מחשבה ותוך כדי זה אתה במחשבה. אתה גם יכול גם בצורה וגם באין צורה בו זמנית. באין וביש. אתה מבין את הנקודה? זה הסוף. אני אומר גם אני ברמה האישית, עברתי מלא חוויות, ובסוף זה התנקז לכלום, אבל זה לא סוף הסיפור. וכשזה התנקז לכלום, זה היה כלום סגור, כאילו, זה לא היה עדיין, יש לי ספק, אין לי ספק, אני לא בטוח, אני כן בטוח, זה הרבה מעבר. מה זה? כלום. מה כלום? שאתה חווה כלום, בסדר? לא משנה. אני אומר, אתה חווה סוג מסוים של חווה מאוד חזקה, שכבר אין לך, אתה כאילו כל כולך נשאב לשם, אבל אחר כך, כשאתה נמצא שם, כשאתה נשאב עוד יותר לכלום, אז אחר כך אתה פתאום יוצא החוצה, ועכשיו יש לך גם את הכלום וגם את המשהו, ואתה עדיין גם בתוך הכלום וגם בתוך המשהו. בכלום אתה קיים? אתה תמיד קיים בכל מקרה. אם אתה חווה, אתה קיים? לא, בכלום אתה לא חווה את הקיום. לא, בכלום אתה לא חווה את הקיום. בוא נחד את זה, בכלום אתה לא חווה את הקיום. אז יש יכולה בין מצב שאני נמצא פה או נמצא שם. נכון. אז אם אתה לא חווה את הקיום... אם אתה אומר שיש מצב, עוד מצב שבעצם... את מה שנותן לך על שתיהם בו זמנית. יכול להיות שהוא הכי גרוע, יכול להיות שהוא הכי טוב. למה יכול להיות שהוא הכי גרוע? כי אם כשאתה באחד, אתה רגוע, אז אם אני אומר לך שאתה תהיה בשניהם בו זמנית, אז אתה לא רוצה. בדיוק, אז תהיה גם וגם. תמיד תהיה גם וגם. עכשיו תראה, עכשיו בוא אני רוצה לחדד לך עוד משהו. בוא אני רוצה... אבל זה המושלם. מי אמר עכשיו מושלם? זה לא. השאלה את מי שואלים. רגע, בכלום, יש מרגישה של קיום, שאני קיימת? לא. כלום, זה לא קיים. אבל בכלום האמיתי יש שתיהם בו זמנית. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. רוב, או במילים אחרות, כל, חוץ מה, לא יודע מי, כל האנשים הרוחניים, מבחינתם, הם נמצאים בהפרדה שבין הנפרדות לאחדות. בראש, הם אנשים רציונליים, הם חושבים בצורה הגיונית, וגם אם אומרים שזה לא הגיוני, זה רק בגלל שהם לא מבינים את ההיגיון של מה שהם אומרים, אבל כל מה שהם אומרים זה הגיוני, נגיד שמישהו יגיד, אני אומר, יש עדים, הוא אומר, אני לא הגיוני, לא, אתה הגיוני, רק אתה בהיגיון אחר, אבל זה לא הגיוני, אין בזה סתירה לוגית, אין בזה קשר לוגי. נכון שזה לא מקובל, נכון שהמדענים לא רואים את זה, אבל אתה אומר שאתה רואה את זה,
אבל זה לא, אין בזה אבל פרדוקס. בשכל אין קצר. זה עובד, זה עובד מסודר. עכשיו, מבחינתי כל האנשים הרוחניים הגיעו, כאילו התבוננו, עשו התבוננות, מולדו ככה, לא משנה איך שנגדיר את זה, והגיעו למקום שבו הם גילו שיש את המקום הניטרלי, את המקום שמכיל, את המקום הלא שיפוטי, והם מוכרים את זה לאלה של אנשים הרעבים, שרע להם, אומרים לו בוא תהיה לא שיפוטי, בוא תהיה פה, בוא תהיה שם. עכשיו, אבל במה שאני יודע, מניסיוני האישי ומההבנה, זה, גם, זה מאוגן גם בניסיון, וגם בחוויה, וגם בהבנה. וההבנה יותר חשובה מניסיון. הניסיון אפשר לזרוק אותו לפח. בסוף השאלה זה ברמה ההבנתית. אם אתה יכול להוכיח שמשהו נכון, זה לא משנה אם חווית אותו, ואם אתה לא יכול להוכיח שהוא נכון, זה לא משנה אם אתה אומר שחווית אותו. עכשיו, ברמה של ההבנה, וגם במקרה של החוויה, אם בן אדם ייקח את כל כולו, עד הסוף, פחות אחד, למקום של האחדות, גם לא יהיה לו טוב. זה נכון שביחס למרדף של האנשים בעולם אחרי הנפרדות, ביחס אליהם, אתה אומר לו, קח מים קרים תשתה, תירגע, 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 זה שווה, זה אחד, זה אחד, זה שווה, זה לא משנה, אין לך בחירה, זה טוב, אתה מבין? זה נכון. אבל זה טוב ביחס למרדף. אבל אם בן אדם יגיד, אני עכשיו 100%, 100% הולך בראש שלי עם החוויה שאין לי בחירה, עם החוויה שזה, הוא גם ירגיש אומלל, בדיוק לא בן אדם שאומר, יש לי בחירה על הכל. עוד שניים יהיו אומללים, בדיוק באותו מידה. זה נכון שכשאתה משחק פעם פה, פעם שם, אז אחד משלים את השני. אבל אתה אף פעם לא עד הסוף. אתה מבין? כשאתה פה חסר לך את השני, כשאתה פה חסר לך את השני. אבל הרעיון הוא שאם בן אדם יגיד, אין בעיה, אם זה טוב להיות באחדות, אז אני רוצה לך באחדות. אם הוא יעשה את זה, לא יהיה לו טוב. עכשיו בוא אני אגיד לך עוד משהו מסוים, בסדר. מבחינתי, אתה מדבר בשכל. בהיגיון. עכשיו, זה לא משנה, זה כן משנה, תכף אני אסביר לך משהו. אתה מדבר בשכל, אבל לא בשכל שלם. או במילים אחרות, אתה מדבר באמונה, אבל לא באמונה שלמה, לא משנה. עכשיו, מה זאת אומרת? זאת אומרת, שבוא נניח שאתה נולדת איך שאתה, בסדר? אז פעם דיברנו, אמרת נולד אני ככה, זה טבעי. זה כאילו זה הטבע שלך. אתה אומר ככה, כמו שאתה רגיל, שאכפת לך, אני רגיל שלא אכפת לי. נכון? יש הכל. פה אנשים בכדור הארץ נולדו, אכפת להם אם ימותו בסוף. תוך 3 שנים והוא מפחד למות. אתה אומר, אני נולדתי, ואני לא מפחד למות. ככה אני נולדתי, זה הטבע שלי. אני מוכן לקבל את זה. וכל האנשים נגיד שהם שואפים להגיע למצב שלך. נניח, כולם רימי, אנחנו רוצים, אף אחד למות, כולם שואפים להגיע למצב שלך. נניח. עכשיו, למה? כי מה הם יודעים? הם יודעים שהם בנפרדות מאוד מפחדים. אומרים, אנחנו רוצים לא לפחד. אבל אני, ואני אחזור להגיד, אני לא מוכר להיות כמוך. אני מדבר על משהו אחר. ואני גם, ולא רק שאני לא מוכר להיות כמוך, אני גם לך מוכר משהו אחר. אני גם לא מוכר לך להיות כמוהם. אני מוכר לך את החיבור.